בואו ננסה ולהבין מי נמצא כרגע מחוץ לקונצנזוס התומכים במהלך הקרקעי. חבר הכנסת ניצן הורוביץ, מדוע ישראל צריכה להפסיק לדעתך את המבצע? אתה יודע, זה סתירה, מה שנקרא קונטרדיקשן אינטרן. הוא שב, חולני, אוכל ישראל. איך אתה מעז לדבר? לא ניתן לך לדבר כאן. הצל, איפה הצל? איפה הרעיות? תורידו אותו. תורידו אותו. אוקיי, טוב. אתם סך הכל עדינים, בסך הכל לא הזכרתם את אבא שלי, את אמא שלי, את אחותי, את הילדים שאין לי, את סבתא שלי שכבר אין לי. זה בדרך כלל מה שאני סופג בימים האלה. טוב, אז מה, למה צריך בכל זאת להפסיק את המלחמה? תגיד את זה, ואז נפנה אותך להסרת חסינות מהירה. כי היעד של העניין צריך להיות הסדר מדיני, כי כדי לפתור את המצב בעזה צריך לעשות הסדר מדיני מול אבו מאזן והרשות. זה היה צריך גם לעשות לפני המלחמה, וככה אולי לא הייתה מלחמה. והמשך כי ידוע הרי שהפלנגות של החמאס נשמעים לכל הוראה שאבו מאזן נותן. אבו מאזן אומר להם תפסיקו והם מפסיקים. אבל אתה צריך לחזק את אבו מאזן. אתה לא בדיוק פה איזה שוודי שעומד בקצה השני של האוקיינוס ומסתכל ככה בנחת על הדברים. יש לך תפקיד בעניין. אבל כשאתה מכנה את אבו מאזן טרוריסט ואתה אומר שהוא יותר מסוכן מחמאס, שזה מה שליברמן עשה, שאתה לא מאפשר לו לשלוט על חמאס, זה מה שהוא ניסה לעשות בממשלת הפיוס, תראה לאן אתה מגיע. אני משתעשע במחשבה מה היה קורה עם דאש הייתה פה. האם גם אז מרץ הייתה אומרת, תראו, צריך לדבר, אין פתרון מדיני, זאת לא הדרך. מה ההבדל בעצם בין חמאס לדאש? אתה יודע את התשובה. אני יותר מתנגד לחמאס מאשר רוב מרכיבי הקואליציה הזו. לא, ודאי. שמתים על החמאס, כי ככה זה משאיר את עזה, כי יחידה נפרדת, והם לא צריכים לדבר עם אבו מאזן על ההתנחלויות היקרות. אני אחדד את שאלתי. מה צריך לקרות ברמה הביטחונית, כדי שגם מרץ תגיד עד כאן? צריך לפעול צבאית, או שזה מפין איזה תורץ שמאלני כזה, שאומר, כל מבצע, בוא נעצור אותו, בוא נעצור, זה זמן להידבר, להידבר, להידבר. אתה יודע, החוכמה היא לא להגיע לצורך להיכנס למבצע כזה ולשלם את המחירים. החוכמה היא ליצור מצב כזה שאתה לא תצטרך לפעול ברוח. רגע, רגע, שנייה, בוא נלך צעד אחורה. כי כוח הוא רק מצב של אין ברירה. אז מה לדעתך? לא, לא, אני אגיד לך מתי. כשיש לך עניין של הגנה עצמית שיורים עליך, שמישהו תוקף אותך, יש לך הצדקה מלאה לתקוף אותו ולמנוע את הירי, להפסיק את זה גם לפגוע. אבל סליחה, אתה יודע מה כמות, מה שנקרא לא מעורבים, ואני אגיד חפים מפשע שנהרגים בעזה, זה מאות אנשים, מה להם וללוחמה הזאת. ואני אשאל אותך יותר מזה. ואני אשאל אותך יותר מזה. ואני אשאל אותך יותר מזה. אנחנו נגמור את המבצע הזה עוד שבוע או כמה ימים, האם משהו יסודי ישתנה מאז? תגיד לי אתה, האם שלטון החמאס יעבור? האם כושר הייצור שלו יעלה? האם היכולות הצבאיות שלו? אז בשביל מה? בשביל מה הולכים למבצע כזה? אם מראש אין כוונה לשנות את המצב בעזה. כי יש מנהרות מתחת לאדמה של קיבוצים, אגב, של השומר הצעיר, שאם לא תטפל בהם עכשיו... אגב, אני ביקרתי בקיבוצים האלה של השומר הצעיר, ואתה יודע מה? הם יותר אנשי שלום ממני. ואתה צריך לשמוע מה הם אומרים. הם שחיים על הגבול המדמם הזה בפתחי המנהרות, מה הם אומרים? איך הדרך הטובה ביותר לטפל במנהרות? הצד השני יהיה משטר ויהיה גורם שיטפל בביטחון שם, ולא אנחנו נצטרך לעשות את זה, וזאת הדרך היעילה ביותר לעשות. בדיוק כמו שמצרים מטפלת במנהרות בצד השני, ולא אנחנו מטפלים בהם. והיא מטפלת בהם טוב. מה שמטפלת, היא משטחת קילומטרים של בתים שם, והעולם לא מצייץ. סליחה, אבל זה השלטון המצרי עושה, וזה מה שאני רוצה שיהיה בעזה, שיהיה שלטון שאנחנו איתו בתיאום ביטחוני, וזאת תהיה הרשות הפלסטינית, והיא תטפל בבעיות הביטחוניות של עזה. לא אני. אני זוכר שחמאס השתלט על רצועת עזה, אגב, כשהייתה פה ממשלת שלום שהציעה נסיגה נרחבת והציעה לאבו מאזן כמעט הכל, זה היה בזמן אולמרט, ממשלת, אולמרט וציפי לבני. ממשלת הליכוד שביצעה את ההתנתקות, אני אומר את זה בתמיכתה לכל, של מרץ, לכל כן. אבירי הליכוד, אתה יודע שעכשיו מבקים את האסון הרע, ממשלת הליכוד שביצעה בתמיכתו של בנימין נתניהו, נכון. את ההתנתקות עשתה את זה ללא הסכם, והפקירה את רצועת עזה, ומה שהיה צריך לעשות, היה צריך לעשות את זה כחלק מהתהליך, המדיני. אלא מה שכבר 9 שנים בורחים מהפיל הענקי הזה שנמצא כאן בחדר ונקרא הבעיה הפלסטינית, וחושבים שבכל מיני טריקים ושטיקים יצליחו לה לסורר את זה. אנחנו נחזור אליך, אבל באמת. בתור בן אדם שהעולם לא זר לו, איך אתה רואה את תפקודו של שר החוץ בימים האלה? מה, לשים את ליברמן שר חוץ זה כמו לשים אותי בתור שר הדתות. מה לא ולמשרד החוץ? מה, הוא מייצג אותנו ככה בתקשורת הזרה? הוא דיפלומט? הוא פירומן, הוא מבעיר שריפות, והוא מתנהג כטוקבקיסט. ואני חושב שהוא גם גורם נזק לממשלה שבה הוא חבר בכיר. כן. ולכן מה צריך לעשות? לפטר אותו? בוודאי. אז אני אשאל אותך אחרת. אני אשאל אותך אחרת. דווקא בעמדה שלך, במידה מסוימת, אפילו מתסכל לראות את האופן שבה העולם, אני לא מדבר על הממשלות שנותנות איזשהו גיבוי מדיני, אלא ברמת התקשורת. כי נגיד, בסוף שבוע האחרון,
נרצחו בסוריה למעלה מ-750, רק בסוף שבוע האחרון. 750. אני לא מדבר על עיראק, אני לא מדבר, אגב, גם בשיקגו עשרות הרוגים בחודש האחרון בגלל כל מיני מהומות. באמת, כל אדם שהולך לעולמו זה עולם ומלואו. אבל כבר... לא, אבל למה העולם, למה העולם, למה לעולם לא אכפת מההרוגים בסוריה? למה לא אכפת להם מההרוגים בעיראק? תפנה לקצין תלונות העולם ותשאל למה לא אכפת. נו באמת. אני לא אשאל אותך. העולם צבוע. אתה יודע, העולם צבוע. אתה אומר את זה? כן, העולם צבוע. הרבה יותר אכפת לעולם וגם לנו מאנשים במדינות מסוימות מאשר במדינות אחרות. למה? למה הוא צבוע? אנטישמיות, מסוימות של מדינות, למשל באפריקה, אתה אכפת לך מה יהיה עכשיו מגפה באפריקה וימותו מיליונים. כי הדרישות מאיתנו הן גבוהות יותר? לא, כי זה מדינות שהן מחוץ לטווח ההסתכלות שלך. ויש אזורים בעולם שהעולם פחות מסתכל עליהם. אבל זה אותו אזור. צר לי על כך, זו צביעות קשה בעוד. אבל אנחנו, היות ואנחנו מדינה דמוקרטית, ואנחנו נמנים על החלק הזה של מה שנקרא עולם המפותח, יש לזה גם מחירים מסוימים שאנחנו משלמים, למשל מבחינת נראות תקשורתית. העולם שם אלינו לב יותר, ואני אגיד לכם עוד משהו. גם אתם רוצים לחיות בצד הזה של העולם, ברור. ואתם לא רוצים לחיות בסוריה. תגיד, ניצן, כשאתה שומע... אז אוקיי, אתה רוצה, בוא נעשה דיל. יש מחיר, אני מבין, אני מבין. סוריה, ואז העולם לא יתעשה. גם אנגליה, גם אנגליה, שבלונדון למשל, בווייט הול, כל סוף שבוע עשרות אלפים מוחים על סוריה, הם לא אומרים כלום, הכל בסדר. אבל גם כשהם פעלו בבצרה בעיראק, הם לא השתמשו בדיוק בכלים סטרילים לפני שהם חיסנו. טוב, אגב, אלה שהפגינו נגד ישראל גם הפגינו נגד בצרה בעיראק, אבל תגיד, שאתה שומע את השוויין היודן בברלין, שזה באמת חידוש מרענן שצועקים את זה בברלין, ואתה רואה את המהומות האנטישמיות בפריז, כי הרי בתי כנסת זה השגרירות ישראל. מה אתה חושב על אירופה? זה נורא והיום. תשמע, באירופה תמיד היה, מאז ומתמיד, החיידה כזה. אתה יודע, בכלל, זה אולי נותן לנו קצת פרספקטיבה. אנחנו מסתכלים היום בארץ על עולם האסלאם כעולם העוין והקשה. לאורך רוב השנים היהודים בעולם האסלאם חיו ברווחה ובשלווה יחסית לעומת הזוועות עד הדור האחרון, כולל הדור של הוריי שעבר באירופה הזאת היפה והמסודרת. כן. אז אולי הנה עוד סיבה להסתכל קצת אחרת על האזור שבו אנחנו חיים. כן. מה אתה אומר על זה? אוקיי, הוא ישקול ויתן לך תשובה. תשקול. שוקל חוזר אחד שתי דקות. בינתיים תחשב על תשובה איך קרה שמצרים יגפה את מרץ מימין במבצע הזה. אז נחשב שנינו ולחזור. לא רק את מרץ, גם את הליכוד. אוקיי, טוב. גם דני דנון ציין מקום. כן, רק שתי הערות לגבי הקטע שראינו עכשיו ברשותו של חבר הכנסת הורוויץ. א', חוטובלי הגיע גם לפני רגב. זאת אומרת, אם אנחנו הולכים לפי זה, אז חוטובלי צריכה להיות הבחירה. דבר אחד. דבר שני, היה מעניין לדעתי, הופיע בערוץ 2, מירי רגב, באולפן, אחרי שנודע לסיפור הנגמש בשג'איה, ופתאום היא הייתה טיפה פחות נחרצת, וטיפה פחות, היא אמרה, עודיף שאין פתרונות קסם, והיא הייתה הרבה יותר שקולה, זה היה קצת מעניין. אתה גם מתחיל לדבר עליך בגוף שלישי ודורש קידום מזהב הגלון? אצלנו אין מה לחלק. יו"ר הוועדה המדינית של מרץ. בתנועה שלנו לא מדברים ככה. כן, תגיד, אבל כשאתה מסתכל בסופו של דבר ככה בפרספקטיבה, האם יכול להיות שההנחה שלנו, שהדיון כאן ילך ויעשה יותר כלכלי, הייתה הנחה שתתרסק על קרקע המציאות? לא. אני אומר לך שבסוף, גם כשקצת ככה הגלים יירגעו פה, אנשים יסתכלו על עצמם, על מצבם, מבחינה כלכלית, מבחינת האזור שבו אנחנו חיים, וישאלו שאלה פשוטה, האם בשנים האחרונות נהיה יותר טוב או פחות טוב? ולפי זה יחליטו. אז רגע. בסוף השינוי בו יבוא. וביבי נתניהו יעוף מהשלטון. כשמלחמת העולם השנייה נגמרה, התחיל בעצם נוסדה מדינת הרווחה באירופה. כי ההנחה הייתה, אם נלחמנו, בעצם על מה נלחמנו? על מה אנחנו נלחמנו? אתה יודע, צ'רצ'יל הגדול, בדיוק, הפסיד אחרי מלחמת העולם השנייה. צ'רצ'יל שהציל את בריטניה, הפסיד ללייבור, כי אנשים רצו חיים אחרים. אנשים רצו יותר שוויון ויותר חופש. ואני חושב שזה גם מה שיקרה כאן. אנשים לא מוכנים להמשיך לחיות ככה, עם יוקר מחיה מטורף כזה, ואיומים כאלה, ומחפשים דרך אחרת. וצדק חברתי ושלום, זאת נוסחה שבסוף מגיע אליה. בוא בכל אופן נדבר כאן על נחשול השנאה והאלימות שעובר כאן בחברה הישראלית בימים האלה, שככה התייחסנו אליו באיזושהי בדיחות בהתחלה. מה, תן לה, תחשוף אותנו על מה שעובר עליך, למשל? אני סופג הרבה קללות וגידופים. אני, זה לא מפחיד אותי, אני רגיל לזה כבר בשנים. מה זה קללות וגידופים? תסביר, תמחיש. בוא, תיכנס לדף פייסבוק שלי, אמנם העוזר המסור שלי, הוא מוחק עכשיו את רוב הדברים שככה כבר חוצים את הקו, ומגיעים לכל מיני דברים. למה מוחק? אולי זה צריך להיות איזושהי... משפחתיים, מיניים, אישיים וכו'. אבל גם מה שנשאר הוא מטורף. אני גם רואה את הדברים לברחוב, אני מטפל בתנונות של אנשים שהוקו, כי בחור הלך בתל אביב, דיבר ערבית, זה לא מאבק אבוד?
זה לא מאבק אבוד? תשמע, אם אתה אומר מאבק אבוד, כדאי ששלושתנו נהרוס את המזוודות ונעוף מכאן. אבל אין כזה דבר. אין טיסות. אין טיסות. ואל על מוכרים ב-2,800 דולר, כי זאת חברת תעופה לאומית של ישראל. תגיד, מה דעתך על גדעון לוי? זה לא מאבק אבוד. תשמעו, הרוב הוא לא כזה. זה עניין של מנהיגות. אם אתה לוקח את האנשים לקיצוניות, אז השדים יוצאים החוצה. אם אתה נותן מנהיגות אחראית, זה מסתדר. מה חשבת על המאמר של גדעון לוי, הרעים לטייס, על המאמר שכינה את ישראל קולוניה ארורה בעיתון הארץ? אני לא שם. זה לא רק עניין של סגנון, זה גם עניין של תוכן. אני מתנגד לזה. אני לא שותף לזה. אני חושב שזה דבר פסול. אבל להשוות אותו, ופה צריך שנגיד את האמת, להשוות אותו עם אנשים שקוראים לרצח, עם אנשים שקוראים לגרש אנשים מהארץ, עם אנשים שמרביצים ברחוב, זה עוול גדול שעושים. אוקיי, שאלה אחרונה, יוצא לך לפעמים ליהנות מיצירתו המוזיקלית המרשימה של הצל? סתם, לא יודע, בכל אופן, משורר והוגה דעות, אתה יודע. לא הייתי חסיד הז'אנר, ועכשיו כנראה עוד פחות. נראה לי שזה הדדי שם בגזרה, ניצן הורוביץ. הוא לא שמע אותי מנגן באקורדיון של ישראל, אולי הוא יואב. תודה רבה. חבר הכנסת ניצן הורוביץ, תודה רבה לך.